ברוכים הבאים לקמפוס האוניברסיטה הפתוחה על שם דורותי דורוצ'יק ברעננה. זה בעצם, אם אתם רוצים, כנס הפתיחה של השנה השלישית למועדון יזמות ועסקים, האופן קלאב של האוניברסיטה הפתוחה. שינינו קצת את סדר היום, אני בהמשך אעמוד על כך, ואני יודע שחלק מהאנשים שנמצאים כבר השתתפו קודם לכן בשולחנות העגולים. אני מזכיר לכם שהפעילות הזאת מורכבת מהשולחנות העגולים שבהם יזמים מציגים את הרעיונות שלהם, ומיד לאחר מכן אנחנו מתפנים לכנס המרכזי, שבו בדרך כלל יש לנו שניים, לעתים אפילו שלושה מרצים. היום, כאמור, מתחיל המועדון שלנו את שנת הפעילות השלישית שלו, כאשר בשנתיים הקודמות קיימנו בהחלט פעילות רבה, מגוונת ועשירה שנועדה כדי לקדם ולהעשיר את התרבות היזמית, את החינוך ליזמות בקרב הסטודנטים והבוגרים של האוניברסיטה הפתוחה, וכמובן לעודד הקמת מיזמים. שמענו שלושה מאוד מעניינים קודם לכן, ואני מקווה שהם אכן גם יתפסו אור וגידים. היום בעצם נפתחת במוסדות להשכלה גבוהה השנה האקדמית תשע"ב, ומשהו בסדר גודל של 300 אלף סטודנטים חוזרים אל ספסל הלימודים, לשם הדיוק 298 אלף ברחבי הארץ, ב-67 מוסדות להשכלה גבוהה. ואני בכוונה מציין את המספרים האלה משום שמתוך 230 אלף סטודנטים לתואר ראשון בכל 67 מוסדות, 75 אלף מתוכם בכל האוניברסיטאות, 90 אלף במכללות, ובאוניברסיטה הפתוחה, ותשבו חזק, למעלה מ-43 אלף סטודנטים. אני בהחלט חושב שזה הישג לאוניברסיטה הפתוחה. בתוך לימודי התואר, אנחנו מקיימים כמובן גם לימודי תואר שני, ואני עצמי גאה לעמוד בראש תוכנית התואר השני מנהל עסקים של האוניברסיטה הפתוחה, תוכנית שחובקת היום למעלה מ-2,600 סטודנטים. היא בעצם התוכנית המובילה מבין 15 תוכניות מנהל עסקים בארץ. תוכנית שממשיכה בתנופת צמיחה גם כמותית וגם איכותית, כמובן תוך עתירה למצוינות. בסופו של דבר אנחנו מתברכים בסטודנטים ומוסמכים מעוררי גאווה, וסיפורי ההצלחה שלהם תרמו למוניטין וליוקרה של התוכנית עצמה. כל מועדון היזמות הוא בעצם יוזמה של אחד הבוגרים שלנו שיושב כאן בשורה הראשונה, של דני, ובוגרים נוספים אחרים. הכנס הערב, שלום לך. הכנס הערב הוא בסימן של ניהול, בעצם בניהול בעולם מואץ. אנחנו שינינו קצת את הסדר, והמרצה הראשון שאמור היה לדבר, גיגי, ביקש לאחר את ההרצאה שלו, ואנחנו נפתח עם רונן, מנכ"ל אפריל ייעוץ עסקי, וגם הוא כנראה ייכנס משהו לנושא של הניהול, על אף שהנושא שלו והנטוורקינג והמיתוג, וגם זה נושא מרכזי. בכל מקרה, אנחנו יודעים שבימים האלה מקבלי ההחלטות בארגונים השונים פועלים במציאות מורכבת, מציאות לא ודאית, חלים בשינויים מואצים בכל המערכות, אם נדבר על המערכת החברתית, הפוליטית, העסקית, הלאומית, הביטחונית, הכלכלית. אנחנו בעצם נכנסנו לעידן של משברים. אך לא מזמן, בתום העשור הראשון של המאה ה-21, היה לנו משבר, so called המאה, אם אתם עדיין זוכרים, זה לא היה כל כך מזמן, סתיו 2008, ספטמבר 2008. התחלנו את העשור השני עם משבר הג'יפסיז המפורסם, משבר החובות של גוש היורו, שמובילות אותו יוון, פורטוגל, איטליה, ספרד ויונס. התחלנו עם תספורת לאגרות חוב קונצרניות בסוף העשור הקודם, והנה כבר בעשור הנוכחי מדברים איתנו על תספורות לאגרות חוב של מדינות, והראשונה שמובילה בהם, ודאי ראיתם בימים האחרונים, יוון. אם אמנם ישכילו גם הפוליטיקאים באירופה, ואני לא יודע אם ראיתם את האיקונומיסט האחרון עם הביקורת שהייתה לו על הפוליטיקאים, ומי שלא, אני מאוד מציע שיקח את הגיליון האחרון ויעיין בו, אם הם ישכילו להבטיח יציבות פיננסית של המערכת הבנקאית, והשווקים גם יחשבו שאיטליה איננה בעיה גדולה מדי, ולא תיכנס גם היא לתספורת, הרי שזה יביא לחיזוק הכלכלות הריאליות,
ויאפשר לנו שוב את אותם תהליכי היווי הון שאנחנו מכירים, יחזק את הכלכלות בעולם ובכללם את הכלכלה שלנו כאן בארץ. כמובן שליזמות יש תפקיד מכריע במשק הישראלי, אנחנו ראינו את זה על פני שלושת העשורים האחרונים, וזה בהחלט תהליך שסייע למשק להגיע לאן שהוא הגיע, לאותה יציבות שכולנו נהנים ממנה עד עצם היום הזה. במצב הדברים כמו שהוא נמצא היום, אני אישית מעריך שההסתברות שהאיחוד האירופאי יצא מהמשבר עלתה, אני גם מניח שההסתברות לחוסר יציבות פיננסית באירופה ירדה, ירדה בצורה משמעותית. לכאן אני חייב להוסיף את נושא ה-IT, ואנחנו נפתח בהרצאה שקשורה ל-IT בדקות הקרובות עם רונן. ההתעצמות של המכשירים הללו, הפייסבוק, המדיה החברתית, שימו לב למה היא גרמה, לא רק בעולם העסקים שלנו, אלא גם בהיבטים החברתיים, החל ממה שקוראים האביב הערבי סו-קול, ואם אתם רוצים, תקחו מה שקרה במהפכה החברתית שלנו, שבעצם הובילו אותה בסך הכל באמצעים כל כך פשוטים, הייתי כמעט אומר ללא אמצעים, דרך המדיה החברתית. בעידן הזה שבו ה-IT מתעצם והמהפכה הזאת עוד לא הסתיימה, בעידן הזה שבו אין לנו נוסחאות של פלא או מרשמים ידועים וקבועים מראש, כמובן שאנחנו נדרשים לארגז כלים ניהולי, יהודי וגמיש, שמכיל כלים אנליטיים, כלי חשיבה ביקורתיים, שיסייעו לנו לקבל החלטות שקולות, נבונות ומבוססות. בסמוך למשבר שהתפתח באמצע העשור הקודם, המרצה השני שלנו גיגי קיבל את החברה שנקראת 888, חברת הימורים, והוא הוביל אותה במהלך 5 השנים האחרונות, וזה לאחר שהוא היה באמדוקס. רונן אופר ידבר איתנו על הנטוורקינג ועל המיתוג האישי בעידן המדיה החברתית.